כתבה מבוסס על סיפור אמיתי. יום אחד התקשר אליי מכיניסט. הלו? לא חשוב המכינה. וסיפר לי למה המכינה שלו הכי טובה. מה שמה? לא חשוב השם. ואמר, בוא תעשה שנה משמעותית. כמה משמעותית? נו, מה אתה מבלבל? ככה הם מדברים, אלה הם אלוהים. לא חשוב המכינה. ניתקתי. חייג שוב. אמר... שלך חדשה איתן. לבשתי חולצה כחולה כבר משש. שלך זו משימה שחבל על הזמן. טוב, בוא נשאיר את המשימות לנוי והדר. זה בקיבוץ ליד הים. אותי אי אפשר לקנות. לוחמי הגטאות. לוחמי? חלוצים ברמה שאין במדינה, יש כאלה שאומרים שעדיף נגריה. אבל ידוע שגניה זה הרמה. יש כאלה שהולכים לפאב ולא הולכים לישון, כאלה שבאים לפה בשביל הבריכה, וכאלה שאומרים שזה בשביל הצבא. המדריך הזה פשוט עושה משבצת וזה מה שיצא. סיימנו מדינה! תוך שבוע עשינו חקלאות. אווירה שלשמור על החזית יותר עובד מיישן, מתחבשן כמו לוחם, לתגליל למסעות ארוכים, תיקים כבדים, קיבלתי את הלוז. נרדמתי מיד. תקום על השבוז! התחלתי משימה, בניתי פעולה, ואז הטלפון צלצל. לוחמי, התחילה מלחמה. מה? אין סדנאות? אין פעולות? אתה תלך לנקות מקלטים, ואז לעזור לנשות המילואים. מה קרה? מה, אני באה לשיחת קבוצה. נו. אבל גם לי יש דעות. דעות? זה עניין לוויכוח. יש כאלה שאומרים שאנחנו שנות שירות, אבל אנחנו יודעים שהקמנו מכינה. הרבה ירדו בדרך ונשארנו 12, ובכל זאת עדיין מחזיקים את הצפון. אנחנו רק מכתיבים את הרמה פה, אז תרבלק התוריד את האיכות כנשמה. נמרוד את זה פתרות השלוחה, אז זה מה שיצא. סיימנו מכינה! אין רמה ואין כבוד במכיניסט יקר שמבריז לאור מכל השיעורים. מה לעשות שהמכינה טובה מדי? למרות השלוחה הנכונה במכינה היחידה, ומה עכשיו עושים? שמים קומטה, שמים מדים, לצבא הולכים, ובכל זאת לא שוכחים סיימנו מכינה!